תודה, תודה ליטל, אנחנו כאן עם עוד מעט השרה, מירי רגב שחוזרת לתפקיד שרה, כבר סגור מה פינו? לא, אתה יודע הרי שלא סגור, אתה יודע הרי שנתניהו עוד לא סיים את המסע ומתן עם הסיעות של הקואליציה, ואני רוצה להגיד באמת היום בועז, זה יום חג לדמוקרטיה, זה יום מרגש, וזה להשפעה השמינית שלי בכנסת, ואני מתרגשת כאילו זו הפעם הראשונה, ואני חייבת להגיד שההשפעה היום מעולה בעצב ובצער גדול, אני רוצה מפה לשלוח את תנחומיי למשפחות הנרצחים, החלמה מהירה לפצועים, ולחזק את כוחות הביטחון שנמצאים ברגעים אלה בשטח. צריך להבין שהפיגוע הזה ופיגועים נוספים שקורים מחייבים את כל חברי הקואליציה להתכנס ולהרכיב קואליציה כמה שיותר מהר. צריך להפסיק עם לגרור רגליים. כולנו מבינים, אנחנו ימין על מלא. בוא נוכיח שאנחנו מסוגלים לעשות את זה. בוא, כל יום שהממשלה הזאת בשלטון זה רע לאזרחי מדינת ישראל. זה רע למדינת ישראל. אני רואה פה, ראיתי... ולכן צריך לחזור לשלטון ומהר. אני רואה אתכם כאן, רואים את הקשר הטוב בין כולם. נכון. באמת, בהרכבה הקודמת לפני שנה וחצי, היה ממש עוין כאן. לא היה נעים להיות כאן, הייתי כאן. נכון. ואנחנו רואים כאן את כל הקשר הטוב בין המפלגות השונות, דתיים ומפלגות אחרות, אבל זה לא בא לידי ביטוי, כמו שאת אומרת, בהקמה. לא, לכן אני אומרת, צריך עכשיו, באמת, כולנו צריכים להתגמש. כולם צריכים להתגמש. בסופו של יום עבדנו קשה, הייתה שנה וחצי קשה, קשה מאוד למדינה. עבדנו כל הימין כל כך קשה להביא את ה-64 המנדטים האלה. אז מספיק, צריך עכשיו באמת להתכנס לעניין, להקים ממשלה, אחר כך לסגור את כל הדברים שצריך לסגור אותה. בסוף לכולנו יש משימה אחת, לעשות את הדברים הנכונים למען הציבור הישראלי, למען עם ישראל ולמען תורת ישראל, וכמו שאתה רואה, קוראים לנו לעלות למליאה. בהתחלה מיועד נתניהו דיבר על כך שתיקי הביטחון והאוצר צריכים להישאר בידי הליכוד. דרעי לוקח את האוצר לפי מה שאנחנו מבינים. סמוטריץ' מתעקש על הביטחון. במידה ואכן הליכוד ייתן לו את הביטחון, דובר עלייך כשרת התחבורה. אני לא מחלקת תיקים. בשביל זה יש את ראש הממשלה הבא נתניהו. הוא עשה את זה מצוין בממשלות הקודמות, ואני סומכת עליו שהוא יעשה את זה גם בממשלה הזאת. בעניין התחבורה אבל כבר הבהרת שסטטוס קוו. ברור לחלוטין שבסופו של דבר הוא צריך קודם כל לסיים מסע ומתן עם הסיעות. זה לא פעם ראשונה שחברים בקואליציה היו גם שרי ביטחון, גם שרי חוץ וגם שרי אוצר, ולכן בואו לא נפחיד ולא נעשה דה-לגיטימציה. לא באנו לשרוף את האסמים, באנו לפעול למען החברה הישראלית, ואני סומכת על נתניהו שירכיב את הממשלה הטובה ביותר למדינת ישראל. השנייה לפני שאני משחרר אותך, את הצלצול קריאה הזה, אני מניח שפעם הבאה ישמעו אותו רק בעוד 4 שנים? לא, קודם כל ישמעו אותו לפני כל הצבעה, אבל כן, שאנחנו נהיה כאן בטקס ההשבעה בעוד 4+ שנים בעזרת השם. חברת הכנסת מירי רגב, עוד מעט שרה, חזרה, תודה רבה. תודה רבה לכם. כן, ליטל, זה מה שקורה כאן, יש הרבה חיוכים ביום שהוא לא פשוט, צריך לומר, שמענו את זה גם ממירי רגב. אנחנו מחזירים את השידור אלייך, לאולפן. תודה רבה בועז.